שובר את המונוטוניות. אוקיי, ואז החלק הבא של השיר זה... אותם אקורדים. אותו קטע שאפשר לקרוא לו פזמון, לא זוכר את המילים. וחוזרים לקטע הרגיל. שימו לב לאקורדים בפזמון. AM, EM, DM7 אולי, לא יודע. בסדר, בואו נעבור על האצבוע של האקורד הזה, איזושהי תצורה של D או DM, אקורד מיתר רביעי פתוח, אצבע שנייה על מיתר שלישי שריד שני, אצבע ראשונה מבצעת מיני גשר, אצבע ראשונה מבצעת גשר חלקי מאוד על מיתר שני וראשון. עכשיו שימו לב לתנוחה שבה היא מונחת, נטייה בדרך כלל בגשר זה שהאצבע ניצבת לצוואר 90 מעלות, אין מצב שאני אצליח לעשות כזה דבר. יש מצב שאני אצליח לעשות כזה דבר, אבל תנוחה מאוד מאוד לא טבעית לעומת התנוחה הזו. שימו לב, בוהן משוחררת, עוטפת את הצוואר, אוקיי, היא מבצבצת לקה בקצה הצוואר, האצבע הראשונה, אוקיי, לוחצת המיתר שני וראשון, שימו לב טוב טוב לזווית שלה, תנוחה מאוד מאוד טבעית, מאוד נוחה, והאצבע השנייה לוחצת על המיתר השלישי, ששימו לב, גם היא לא ב-90 מעלות לצוואר, אלא מיישרת קו עם האצבע הראשונה. ומקבלים את זה. אז יש לנו... עוד פעם EM. וחוזר. אוקיי, אז זה נשמע ככה, שימו לב למקצר. שמתם לב למקצב באקורד האחרון? אוקיי? כמובן שאני מנגן פחות או יותר מהמיתר הרביעי כלפי מטה ולא... איזה צליל משובח. אוקיי, לא מנגן על המיתר החמישי והשישי. אלא מהמיתר הרביעי כלפי מטה. אוקיי, שכחתי לעשות את זה בהתחלה. המקצב בבית, בשני החלקים הראשונים, די דומה למה שהדגמתי בפזמון עצמו. בואו נעשה את זה עם חסימה, כדי שתבחינו ממש ממש בניואנסים של המקצב ביד ימין. אוקיי, זה פחות או יותר הולך ככה, בואו נעשה את זה לאט קודם כל. זה המקצב בכל אורך הבית. בואו נעשה את זה עם חסימה.
עכשיו, זה לא שאני לוקח את התבנית הזו וחוזר עליה בדיוק עם אותו הטאץ' עם אותה הרגישות. זו התבנית הבסיסית, איתה אתם משחקים, איתה אתם טיפה מגוונים, משנים את העוצמה באפים, בדאונים, בסדר? טיפה רגש בנגינה שלכם, וגיטרה זה דבר מדהים, תרחמו עליה. לא יצא לכם מפה דיסטור שני, לא לתת לה יותר מדי בראש, תהיו עדינים איתה, בסדר? ותרחמו על המיתרים, תנסו ללטף את המיתרים ולא פח, לתת להם בראש, בסדר? תתת בראש את שאר בשירים אחרים. אז שימו לב. נוסף שאני יכול לתת לכם לגבי הנגינה של השיר הזה, יכול להיות שחלקכם עדיין בשלב שבו העברה של האקורדים היא העברה איטית. אחת מהשגיאות שהיא מאוד מאוד נפוצה אצל גיטריסטים מתחילים זה שיש להם איזושהי השעיה במעבר בין האקורדים, אוקיי? הם לא מעבירים אקורדים מהר, אין לי מושג איזה אקורדים עשיתי עכשיו, וההשעיה, אותו מעבר איטי בין האקורדים ביד שמאל, עוצר להם את יד ימין. בשום פנים ואופן, תעשו נתק מוחלט בין יד שמאל ליד ימין, לא עובר לכם מהאקורד, יד ימין ממשיכה רגיל, רגיל לחלוטין, אז יד שמאל קצת מתקשה להביא את האקורד, היא תמצא את המקור שלה, יד ימין ממשיכה. אתם לא עוצרים בשום פנים ואופן עם יד ימין, אוקיי? זאת אומרת, הייתי נורא נורא קיצוני בהדגמה, בסדר? השתדלתי להדגים את הרעיון, יד ימין ממשיכה, מקסימום אתם יוצאים טיפה ממקצב, לא קרה כלום, זה משחרר לכם, זה משחרר את אופן הנגינה, ועם האימון לאט לאט המעבר יהיה מהיר, אבל נורא נורא חשוב, נמשיך עם יד ימין רגיל ונקי. דבר אחרון, כשיש אצבעות משותפות בין אקורד הראשון שאתם נמצאים עליו כרגע לבין האקורד הבא, תשתדלו לא להרים את האצבעות המשותפות. זאת אומרת, שימו לב, אני נמצא כאן על אקורד A, ואחרי זה אני צריך לעבור לאקורד C, בסדר? עכשיו, האצבע הראשונה והאצבע השנייה הם אצבעות משותפות גם ל-AM וגם לאקורד C. שגיאה מאוד מאוד נפוצה זה שאנשים באים ובמעבר בין אקורד א' לאקורד ב' מבצעים הרמה מלאה של האצבעות שהם עוברים לאקורד השני. ממש ממש לא, שימו לב, סליחה, התבלבלתי בקישוט. שמתם לב, אחת, שתיים, אחת, שתיים, אצבע ראשונה, אצבע שנייה, נשארו ממוקמות באותו מקום, ממשיכות לחוץ על המיתרים. כנל, זאת אומרת, סליחה, לא כנל, C, לעזור, אבל בין C ל-G, אין לי שום עצבוע משותף, אז C, G, כנל לגבי ה-F, אז... אוקיי, אז מלבד השיר נתתי עוד כמה טיפים ונהניתי, תודה רבה, שיעור קצר יחסית, שיר נפלא, תמשיכו לנגן ואנחנו נתראה בשיעור הבא, תודה ולהתראות.